בו עכשיו. יוצא צוף בן משה בפינה, בפנים, אולי, אולי עכשיו, מכבי אשדוד. יופי של מסירה של ים הדר וסיום יפה גם של קופרברג. קולמן בינתיים מנסה שלושה נוספת של צוף בן משה. שלושה שנייה ברציפות. לצ'וברוביץ'. עכשיו הוא מחזיר את זה לסטול. צוף בן משה אוהב את הבלטה הזאת, וזה למה. וזה למה. צוף בן משה, שלשה רביעית? כן! שלשה רביעית של צוף בן משה ברבע הזה. כן, רימולו. בן משה עדיין. שלוש, שתיים, אחת, לשלוש. צוף בן משה! חותם רבע ענק, ענק, גם שלו. הודעות ונחזור. בינתיים רזדה מנסה בקושי, לא מצליח. צוף על הריבאונד. נותן לסטול. בן משה מקבל, יורה, בפנים, שלשה שישית של צוף בן משה.